אנחנו צריכים את הנוכחות שלכם בבני החול. הנושא שנעבוד עליו היום הוא לא פחות ולא יותר מאשר המהות שלנו. יש לכל אחד ואחת מאיתנו משהו ביקום שקורה לנו. משהו ביקום שאומר לנו, זה הדבר שלכם, זה המקום שלכם. איך מה שאני עושה משפיע הלאה, אוקיי? אני מדברת על זה שכל אחד מאיתנו בעולם שלו יכול לעשות שינוי כזה משמעותי. האתגר, אחד האתגרים הגדולים, שבשביל לעשות איזשהו מעשה, פרויקט, עשייה, צריך קבוצה של אנשים. העולם שעומד בפנינו, בפני כל אחד מאיתנו, הוא כמעט עולם אינסופי של מקצועות והתעסקויות. אתה יכול להתעסק כמעט בכל. וכל חיינו זה המסע הזה שבין פחדיו. מנהיג הוא קודם כל בן אדם שחולם. אני איש שחולם את המנהיג. תמיד אין לי חלומות. והחלום הזה הוא הכיוון. אין מנהיגות בכיוון. ובעצם בכל אחד מאיתנו מסתתר מנהיג. זה אפשרי, אז נתחיל עכשיו. למעשים שלנו יש השלכות. אם אנחנו רוצים לדאוג שכדור הארץ הזה יהיה כאן גם עבורנו וגם עבור הילדים שלנו והנכדים שלנו, הדורות הבאים שאחרינו, אנחנו צריכים לנקוט במעשים אחרים ולשנות את ההתנהגות. האם אנחנו כייצור תבוני יכולים להמשיך להתפתח בקצב שבו אתם ואני מתפתחים בסוף המאה ה-20, תחילת המאה ה-21? זה שפע אינסופי. ברעיונות, בכסף, בתקציבים, במינרלים, מה שאתם רוצים, יש שפע אינסופי עליי ביקום הזה. קח את היד, תיגע, תביא אותו, תיגע בשפע. אממה, יש כלל אחד מעניין נוסף. תן הלאה, תתחלק. תתחלק. אז אני הייתי אומר, פתיחות אמיתית לביקורת. בסדר? לשמוע. להבין שהחוכמה היא לא רק אצלך. We're grounded, confident, centered, relaxed, and natural. ההבנה של התחום, הלמידה המתמדת והניסיון להשתפר. מה שבטוח הוא שהידע שהמין האנושי הולך לגזור והמחקרים מהסוג הזה הולך לזעזע את אמות הסיפים, איך שאתם ואני מבינים מה זה מצוין. אבל, יש פה אבל גדול. זה לא מתחיל כאשר אין אהבה עצמית. אם לא כל הזמן אתה חוזר אל המקור הערכי, אתה מאבד את זה. מה קבוצת הדרך שאתה רוצה ליצור? ככל שהאזור הגלוי יהיה יותר גדול, אתה יותר יודע על עצמך. מעל הידע, קומת התודעה. מעל ההבנה, קומת התובנות. לא אני, לא אתם. יכולתם לנבא, אני חושב שאין לי מידות שיהיו. מי בחדר הזה רוצה שיהיו?